חוזרת לירושלים קצת אחרת. חמישים שנה עברו עד שאני יכולה לחבק אותך, ומעל צלחת של תבשיל או מרק או שוקולד בטעם תפוז, אני אומרת לך מה שהתכוננתי אליו כל החיים. מה את רוצה ליום הולדת, אמא? רק לשבת איתך ולדבר. את כבר בת שמונים. היד שלך קטנה ורפוסה ונוחה להישבר. כשצילמתי אותך פעם במסרטת שמונה מילימטר, צילמתי אותה ארוכות, היד שאף פעם לא הכתה וגם לא ידעה לחבק. והאמת היא שאמרתי אני אוהבת אותך, כשנפרדנו אתמול בלילה בהול לח והפוך, בבית שעברו בו נעוריי, אחרי שרצתי לשירותים בגלל הביקור במסעדה, ולפני שאני נוסעת בדרך לירושלים עייפה, עושה טלפונים, ואת ענית, גם אני אותך, בהארת פנים, והלכתי, מהר.